איבחה אחת, פשוט ככה פורצים ממך, נגיד הדבר הזה זה לא של גמור, זה היה איזה מין התחלה שהרגשתי שהיא כמובן דורשת עבודה. התהליך בדרך כלל הוא שיש משהו משמעותי, אתה מרגיש את זה. רוב הזמן אנחנו עושים דברים לא משמעותיים, וכשעושים משהו משמעותי בכל תחומי החיים, אז שיש לו איזה עומק או איזה תחושה של... שהוא נוגע באיזה מקום עמוק בתוכנו, אז אנחנו מרגישים את זה, לדעתי. אז גם בכתיבת מוזיקה, וכשאני מרגיש משהו שהוא עם משמעות, אני מנסה לפני זה כבר ללחוץ על ההקלטה. פעם היו טייפים, זה היה פשוט. היום צריך לפתוח, לעשות את הקוד הסודי, כל מיני דברים כאלה. אבל... ואז בדרך כלל מה שקורה, אני מקשיב לזה, ונניח שזה נראה לי טוב, אני רושם את זה בתווים, ובדרך כלל אני עוד מתחיל לעבוד על זה. זאת אומרת, זה לא שזה מוכן. בדרך כלל כתיבה היא מתחילה מגרעין שהוא לגמרי לא מודע, שהייתי אומר שהוא כמו איזה דחף, משהו שפורץ ממך, שאתה בכלל לא שולט בו, ואז אתה לוקח ומתחיל לארגן אותו כחומר, כלומר, יש את נגיד הצד הלא מודע, ואז הצד ה... אינטלקטואלי. ושני הגורמים האלה בשיתוף פעולה, כשזה קורה טוב, אז הם יוצרים משהו שהוא... יש בו את שני המרכיבים, גם היצרי וגם הרגשי, וגם השכלי כלומר. ומה שמעניין שסוף...